הגענו פה לבית קפה שיש פה פעילות לילדים. בואו ניכנס פנימה. קוראים לזה בן טוויין. יין זה קר. זה לא כל כך קר פה, אני חום. נכנסנו פה לבית קפה. ממש הגענו פה לפתיחה, אני רואה. ניכנס פנימה, נראה לכם קצת פנימה. עוגת שוקולד 70 בת. גארדן, גינה, שהם עשו פה הפעלות לילדים. יש פה אוכל לדגים, 10 בת. סוודיקה פום. תרנגולת נחמדה. עכשיו נקרין רוצה לקנות חיית מחמד הביתה. מה אתם אומרים? זה נחמד לילדים תרנגולת כזאת? שאלה כמה זמן היא תחזיק. חיית מחמד של נקרי. תמרי, מה את אומרת על החיית מחמד? מקסים, קיבלנו לנו קפה, סוף כל סוף יצאנו קצת לטבע, באמת היינו בבית, בהסגר, 4 חודשים בערך, עכשיו לאט לאט פותחים, כבר היינו שבוע שעבר, צילמנו לכם מהבית קפה ועכשיו זה בית קפה בסגנון אחר, עם פעילויות לילדים פה, ממש רק פתחו כרגע. לפלאדו כזה. חכה שהם יבואו. מה שעוד אהבתי פה במקום, יש להם פינה פה שאם אתם באים עם הכלב שלכם, אתם יכולים להכניס לו פה, ואז הוא משחק עם כלבים אחרים, ואתם יושבים פה, שותים קפה. חוות, לפטופים. הילדים היו מבסוטים, חבל על הזמן, יש להם אחלה קפה, עוד נחזור לשם.